ואומר הזוהר הקדוש, ביום שיבוא משיח זה יהיה ימים שעם ישראל יהיה בחוסר שפיות ובחוסר דעת. דעת זה אותיות דלת עין תף, שדת היא דתנו. עין זאת מי שהוציאה את הדת מאיתנו. העין, האדם ראה משהו, זה מוציא אותו מהדת שלו. הוא ראה עכשיו מישהי מפורסמת זמרת, היא רוצה להיות מפורסמת, בוחור. היא ראתה עכשיו איזה משהו, כולם מחכים אותה. בשביל מה? בשביל פרסום? בשביל כבוד? משקים אנשים בכדורים? בולעים קרטונים, ניילונים, איך זה נקרא? הוא הולך שפוי, חוזר לא שפוי. אישה התקשרה אליי בת 55, אומרת, יש לי בת ב-15, הבת האחרונה. היא בדיפרסיה, בדיכאון, היא בשלוותה, לא משחררים אותה. למה אני אומר לה? אומרת, אני הלכתי לרופא, היא הייתה בדיכאון, חבר, עזב אותה. בגיל 15 יש לה חבר, עזב אותה. אז היא בדיכאון, מה קרה? הביאו לה כדור. הכדור הזה היה לא עזר, הביאו לה כדור יותר חזק. לא עזר, הביאו לה רטלין, כמות גדולה, לא עזר, הביאו לה משהו יותר חזק, לא עזר, עד שהיא כבר לא מדברת. היא הלכה לפסיכיאטר, פסיכיאטר נתנה, קבע עובדה, היא צריכה שלוותה. שבועיים הילדה קשורה במיטה באזיקים. אני שבועיים הולכת עם עורכי דין, אם נשחרר אותה, אומרים לו, אי אפשר לשחרר. היא לא במצב ללכת הביתה, היא תפגע בעצמה. אנחנו בדור שאיבדנו דעת. אנחנו בדור שאיבדנו את הבושה. אנחנו בדור שאנחנו עושים את החטאים הכי גדולים על האדמה הכי קדושה בעולם. אין דבר כזה בעולם יהודי חילוני. תשכחו מזה. אין מושג יהודי חילוני. יהודי, המושג של אדם יהודי, זה אדם שקיבל תורה מסיני. הקדוש ברוך הוא הוריד תורה לעם נבחר, עם אחד, עם סגולה, עם של רחמים, של ביישנות, של רחמנות, של גמילות חסדים, וזה עם היהודי, יהודי שאומר לך אני חילוני, הוא משקר את עצמו. עד מתי תפסחו על שתי הסעיפים? אברהם אבינו קיבל את הארץ הזו, אברהם לא היה חילוני. מי שבא ואומר לך, כמו שאמר הרב יונתן, ואני ממשיך את מה שהוא אומר, לא רוצים פה מדינת הלכה. אתה יודע מה זה לא רוצים פה מדינת הלכה? לא רוצים פה לחיות כמו שכתוב בתורה. שכל התורה הזאת ניתנה, הוציאו מן את ההלכות מתוך התורה. מה מותר, מה אסור. שלחו לי, שלומי עכשיו שלח לי סרטון. ראינו אותו באוטו ביחד, שמענו, היינו בהלם, היינו בשוק. אחד הבחורים לפני שטבע, 3 דקות רצופות מדבר על הקבורה שלו. עכשיו ראינו את זה. יושבת שם מישהי, בחורה צעירה, ויושבים מסביבה, בתוך רכב, גברים, מסטולים, מאלכוהול, מי ינהג, מי לא ינהג, מי ינהג, מי לא ינהג, והוא אומר, אני רוצה להיקבר מחר 5 בבוקר בקבר ההוא, ואני אקבר מחר בזה. והוא מדבר על הקבורה שלו, ורק קבורה, וקבורה, ואני אקבר בהר הזיתים, או הר המנוחות משהו, הר המנוחות, זה 3 דקות הוא מדבר על זה שהוא הולך להיקבר. אומר הזוהר הקדוש, 30 יום לפני פטירת האדם מרגיש בלכתו. ותראו עם ישראל במה מתעסק. במה מתעסק? בלהשקות את עצמו ואת אחרים. גמרות מפורשות, סוטה, נידה, קידושים. זוהר הקדוש, ראשונים, אחרונים, על עניין השכרות. מה זה להיות שיכור? זה אדם שהוא מגיע לאי שפיות. הוא יכול לרצוח בגלל אי שפיות. היא יכולה לעשות מעשים שהיא לא חלמה לעשות. הנה שתי בחורים מהדרום ובחור מהרצליה. 20, 20 ו-17, זה הגילאים. אנסו ילדה בת 15. 3 נערים, היא באה קרועה למשטרה. קרועה, אנסה. והם טוענים שזה היה בהסכמה. הוא לקח אותה והעלה אותה לבית, היא אומרת זה בהסכמה. מה שחיכו לי שם שתי החברים שלו, זה לא היה בהסכמה. איזה אבא מטומטם נותן לבת שלו לצאת מהבית? בכלל, לא מדברים דברים, בכלל. איזה אבא חסר כבוד, מפקיר את הבת שלו, עושה אותה מופקרת.
נותן לה לצאת מהבית שהשמש נוחתת, היא תנחת בבית. אנשים פעם, ילד היה מאחר מהבית ספר, ילד, בחור. הוא היה רץ לכיוון הבית ספר. אם הבת שלו 1:20 מסיימת, הוא עושה חשבון הליכה 2.5 דקות, 1:22:30, 31 בשעון שניות, הוא נותן טיל, חפש איפה היא נמצאת. היום הוא נוחר, והיא כבר גמרה שתי וודקה גרגוס, עם שתי יונים שהפריחו אותה.